זה גיגי וזה אביעד, שני אחים. תביטו בהם היטב, כי הם חצי מסיפור שתכף נספר. על ארבעה אחים שבילו במסיבת נובה. בוא, אני ישבתי פה ככה, אוקיי? וזה ינון, האח של אביעד וגיגי. תחשוב, אני ממש מחוסה, כאילו רק האף שלי בחוץ. אני מחוסה, ואז פתאום אחד מהם מתיישב פה, אחד מהם פה עם RPG. ברגע שגיגי אמר לי שהמחבלים הגיעו, אמרתי לו, גיגי, טוס לאוטו. וזה יוחאי, האח הרביעי שבילה איתם יחד. נתתי ריצה לאוטו, נכנסתי לאוטו. הוא לא הספיק. והוא לא הספיק להגיע. אבל הוא בתכלס, הוא נפל 3 מטר אולי מהאוטו שלי. ינון ויוחאי שרדו, אביעד וגיגי נרצחו. עכשיו הם חוזרים בפעם הראשונה לאחר 3 חודשים לשחזור של התופת. נכון, איבדתי 2, אבל גם קיבלתי במתנה 2, כי זה לא הגיוני, אתה שומע את הסיפורים שלהם, זה לא הגיוני שהם פה. אביעד, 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 איי, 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 גיגי, גיגי, גיגי. כמה התגעגענו אליכם. רק מקבל. יהי שמר הבא מבורך לעלם לעלמי עלמיה, התברך והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא והתהדר והתעלה והתעלל, שמי דקדושה וריחו. אני רואה שאתם חובשי כיפה, נכון? אז אתם בעצם הדתיים. ואותך דתי. ואיך אני אגדיר אתכם? זהו בעצם סיפור על משפחה אחת דתית חרדית, משפחת ריבלין. במשפחה 12 ילדים, חרדים, חילונים וכל מה שבאמצע. בחרתם בדרך שלכם, אני בחרתי בדרך שלי. הלכתם, באמת, תלכו איתה עד הסוף. תהיו אתאיסטים, תהיו מה שאתם רוצים, אבל תהיו אמיתיים עם עצמכם. וזה היה החינוך שהם גדלו עליו. אפילו שהיו תקופות מסוימות בילדות שלהם, שיותר ניסינו למשוך אותם כמובן לדרך שאנחנו רצינו. יש לי 2 אפשרויות, או לאבד אותם או להמשיך הלאה, והמשכנו הלאה בשביל לא לאבד אותם. אף פעם לא התבאשתי ללכת איתם בגלל שהם בלי כיפה, גם כשהיינו במושב החרדי, בשבילי הם גאווה, והם תמיד יהיו גאווה. צעקות, תתעוררו על החיים שלכם. בושה, בושה, בושה. אלו הדקות האחרונות של אביעד וגיגי לפני שנרצחו. כשהאדמה התחילה לראות בנובה והמתחים והיריות שרקו סביב, אביעד וינון הסתתרו מאחורי רכב. זוג האחים הנוסף, יוחאי וגיגי, מצאו מחסה בין המחולות. אז בהתחלה היינו בין הקרוון לרכב למחולה, ואחרי זה שהאיריות התחילו להגיע אלינו, עברנו לבין 2 המחולות. ואז מתחילות העיריות לכיוון המחולות? הרבה זמן היה העיריות לכיוון המחולות, ואז גיגי, הוא היה בצד השני, הוא אמר לי, יוחאי, זה מחבלים. ואז הסתכלתי, ראיתי שזה מחבלים. אמרתי לו, גיגי, בוא נרוץ מהר לרכב. נתתי ריצה לאוטו, נכנסתי לאוטו. יש לי ברלינגו. נכנסתי איפה שהרגליים של הנוסעים, נעלתי את הדלת, שמתי עליי את השמיכה של הכלב, שמתי את הטלפון על שקט ושכבתי שם. התופת והפיח הפכו ירוק ושקט. אדם שספגה האדמה התחלף בצמיחה של אדום של קלניות. פעם אחרונה שהייתי פה, הכל פה היה תופת. כן. זה היה תופת. היה ים אבק, אשן, כל האזור הזה היה שרוף. וכאן בעצם זה פעם אחרונה ש... שם הייתי עם אביעד. אביעד היה שם. איפה זה שם? איפה העץ? אחרי העץ, אחרי הלנקו הזה, כאילו, קחנו שם איזה כמה מטרים. לאחר 3 חודשים הם מנסים לשחזר את הזיכרונות שלא עזבו אותם לרגע. זה התמונה ששלחתי לאביעד. תביא. הנה. הנה, זה העץ הזה. זה העץ. פה אביעד היה, נכון? אז פה אביעד ישב. יפה, מעולה. עכשיו פה. ואני עמדתי לידו, וכאילו הסתכלנו על כל האנשים שרצים פה, וכולם בבעלה ולא מבינים, ונועם ישב פה והיה גם בלחץ. בזמן הזה בבית באותניאל, האבא ירוחה מסיים תפילה, מתכונן לקידוש. פתאום אני רואה את החתן שלי בדלת, אתה יכול לרדת רגע למטה.
ואז כשירדתי, ראיתי את הבת שלי בוכה, מה קרה וזה וזה, אמרה, הילדים היו במסיבה, ואז מישהו דחף לי את הטלפון, נתן לי את הטלפון ודיברתי עם יוחאי, ובאותו רגע רק יוחאי סיפר לי מה הוא עבר פחות או יותר מאוד זה, ואיפה כל השאר, הוא אומר לי, כל אחד רץ לכיוון אחר, אני לא יודע. וכשאתה מתקשר לאבא, בעצם אתה לא מספר לו. הוא שאל אותי אם אני יודע איפה האחים, אמרתי לו שאני לא יודע, אפילו שידעתי, כי אח אחד היה איתי, אבל העדפתי באותו רגע לא להגיד שום דבר. כדי לא להדיג את אבא. לא להדיג אותו, ואני גם רציתי שמישהו מקצועי יעשה זה. כ-200 מטרים מיוחאי וגיגי נמצאים האחים אביעד וינון. מפנים פצועים, מחלקים מים, עד שנקלעים לזירת ירי כבד. ינון מקבל החלטה אמיצה שבדיעבד הצילה את חייו. ואז הגיע צרור של כדורים. הוא נופל, הוא נופל, הוא נופל, הוא נופל, כאילו אנשים פשוט מקבלים את הכדור. ואז אני לא ראיתי את אביעד ממש מקבל כדור, אבל לפי הצרור הבנתי שהוא חטף אחד. ואז שאני זזתי כדי לקום, פגע ממש איפה שהראש שלי היה פגע כדור ברכב. החלטתי שאני כאן דופק ספרינט. יש איזה קטע מהרגע שאני מחליט, עד שעזבתי אותו, שאני לא זוכר מה היה. צרחות של אללהו אכבר, מפה בתאילנד. צעקות של בנות, בנים, ירי. כשמי שם רצתי, לפה. כל הדרך יורים עליי, יורים עליי. ואז אחד עבר לי על הברך, קרא לי את המקום. ינון מצליח להסתתר מאחורי רכב. וכשהירי מופנה אליו, הוא רץ כשהכדורים שורקים סביבו 100 מטרים נוספים לכיוון הוואדי. הנה, זה עשייה. כן, בדיוק, פה זה היה. בואו תראו איזו ירידה יפה. אוקיי, אז מפה למטה, נפלתי את הצוק ללמטה, שם תוך כדי זחילה אספתי ענפים, עלים, גזעים, כל מה שאכלתי. התקדמתי לאט לאט, מצאתי שם איזה בקבוק עם איזה שלוק, גרגרתי אותו איזה חצי שעה, כי כבר היה לי דם בזה מרוב יובש. מה אתה אומר? התחלנו לקרוא לו בבית רמבו. וצחוק. זה לא פשוט. גם לראות את זה עכשיו ולהבין על מה הוא דיבר. תבין כמה היה פה נס. ואם ינון חשב אז שבירידה לוואדי הוא ניצל, אז מחכה לו סצנה שאפילו בסרטי מתח הגיבור לא שורד. לזה נגיע בהמשך. הם מחפשים את אלוהים, אני חושב שהוא היה פה ברגע הזה בשביל לשמור עליו, וצריך להודות על הדבר הזה. וכן, נגיד, מזמור לתודה רבה לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה. בואו לפניו ברננה דהו, כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו עמו בצאן מרעיתו. ינון זוכה לבדו בוואדי, אביעד שהיה עם ינון נזכיר, נרצח זמן קצר לפני כן. אני עובר ימים ממש ממש קשים, כי יש לי אח שהחליט שהוא לא משחרר ממני. הוא כל לילה כמעט אצלי בחלום, כל לילה. מי? אביעד. מה קורה בחלום? צוחק איתי כל הזמן. מה הוא אומר? אני רק רואה אותו מחייך. רק רואה אותו מחייך כל הזמן. אומרים שככל שהזמן עובר, זה נהיה יותר קל, אבל זה ממש לא, כאילו, אני לקחתי על עצמי ב-30 שלהם, אני נשבעתי להם על הקבר שאני אעשה את הכל כדי להנציח אותם. בקצה השני, יוחאי וגיגי מסתתרים בין המחולות. ירי כבד מכריח אותם למצוא מחסה חדש. ברגע שגיגי אמר לי שהמחבלים הגיעו, אמרתי לו, גיגי, טוס לאוטו. נתתי ריצה לאוטו, נכנסתי לאוטו. הוא לא הספיק. והוא לא הספיק להגיע. שכבתי שם באוטו כמה שעות, ואז הגיע איזה חובש, ובאיזשהו שלב אמרתי לו, אחי שוכב שם, אתה יכול כאילו רק לבדוק אותו, לאמת לי. אז הוא הלך, בדק אותו, הוא אמר לי שהוא לא שרד. לקחתי סמיכה מהקרוון, חיסיתי אותו, אמרתי לו, סליחה שלא הצלחתי לשמור עליך, ואז הלכתי משם. בזמן שאנחנו מצלמים את השחזור עם האחים, אנחנו פוגשים במקרה את ההורים של דור מלכה שנרצח סמוך להם. גם הם כאן בפעם הראשונה.
אתה מכיר אותו? דור היה לו דוכן של תכשיטים ובגדים. בוא נראה לך סרטון של מי זה. רום. וואלה. הוא היה איתי. אני הייתי ממש... הטיוטה הזאת, אנחנו מצרנו אותה. אנחנו לא היינו פה אף פעם. פעם ראשונה. אני באותו שבת הגעתי, באתי לאזור, אבל לא יכולתי להיכנס, לא נתנו לי. לא נתנו לו להיכנס. מזל. למה מזל? נחיתי לי אם הייתי יוצא מפה. היית יוצא מפה עם הילד. בתור אחד שהיה פה לא בטוח. לא בטוח. לא היה פה אופציות. לא היה אופציות? הוא היה בצנחנים? נכון. דיברתי איתו. בסרטון, לפני שלקחו אותו. שאלת אותו כאילו, היית בצבא וזה, אז הוא אומר לי, כן, הייתי בצנחנים. איזה סגירת מעגל זה, כאילו, מה שקרה, ישבתי איתו, דיברתי איתו, עשינו סיגריה. שלושה חודשים אנחנו חיים רק את זה, ופתאום לראות כזה פרח שנתן לנו טיפונת אור, שהוא היה איתו כמה דקות, זה מספיק. וואו. זה מספיק. יש לנו חוב קטן לגבי סיפור הישרדותו הבלתי נתפס של ינון. אוקיי, אני זוכל פה, פה בעץ הזה בהתחלה חשבתי, אבל כמו שאתה רואה, רואים את הלמטה. כן. לאחר 8 שעות של זחילה של כקילומטר בוואדי, ולאחר שאסף ענפים ועלים, הוא חופר בור בעזרת ענף ומסתתר. אני ישבתי פה ככה, אוקיי? ככה. כמה זמן? 3 שעות. את זה... עברתי מלא אנו, דפקתי ככה, שיהיה לי מסביב, שאם נופלים פה כדורים, הנערף, לא יתפוצץ עליי, אוקיי? אני שכבתי כאן, ככה. עכשיו אני ממש מכוסה, כאילו רק אף שלי בחוץ. אני מכוסה, ואז פתאום אחד מהם מתיישב פה, אחד מהם פה עם RPG. פה ממש לידך. כאן, יושב אחד עם RPG. אתה בטח לא נושם, אתה אומר אסור לנשום. תגיד לך מה היה. נהיה לי דופק מהיר, התחיל להיות, העצים התחילו לזוז, פשוט הפסקתי לנשום לאיזה 2 דקות, כדי שירד לי הדופק. נפרדתי ממי שאני אוהב, שהם היו כבר מעליי ממש. כאילו, החלום הכי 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 רחוק שהיה לי, שהייתי בתוך הבור, זה שאני איזה שייצא ויוכל לספר מה היה פה. ואז הם עומדים פה ממש מעליי, אני ככה. וואו. כן. לפני שעה קלה הובן עם נוחות בבית העלמין בגוש קטיף, גדעון ריבלין בן 50, אב לחמישה מגני טל, שנהרג היום בפיצוץ מטען חבלה בחממות של היישוב מורג. האסון במשפחת ריבלין ניקה בדלת כבר לפני 19 שנים. גדעון ריבלין, הדוד של גיגי, נרצח בידי מחבל מעזה בגוש קטיף. גיגי, שנקרא על שמו, חווה גורל דומה כשנרצח במסיבה, שוב בידי מחבלים מעזה. אתה אדם שומר מצוות, והשכול לקה אצלך כל כך הרבה פעמים. לא עולות אצלך שאלות למה אני? אחרי ששמעתי על גדעון הראל, אז פתאום אני לא יודע למה נכנס לי, אבל כל מה לתוך הראש שיר שיש, אל אבא לא שואלים שאלות. ובהתחלה באמת לא שאלתי שאלות, אבל אחרי כמה ימים יצא לי כזה, כן, אני שואל שאלות, למה 2? אבל תוך כדי השאלה הפכה מלמה ללמה. זה לא דבר שנעשה ככה סתם. נכון, איבדתי 2, אבל גם קיבלתי במתנה 2. ועשינו בגלל זה גם כן מסיבת הודיה. כן, עשיתם? עשינו מסיבת הודיה, מסיבה מאוד יפה. בירכתם הגומל? אבא בירך בשבילי. ונותר עוד חלום אחד של חופש. חלום שכבר לא התגשם. אני עם אופנוע, הוא עם אופנוע. אחי הגדול, אביעד, הוא גם עם רישיון לאופנוע. היה לנו גם חלום, שאם הוא היה נשאר עוד איזה 2-3 שבועות, שהוא יביא גם אופנוע, ואז נצא לעשות איתו טיולים בשבת ורכיבות ביחד. אבל גם אם הרכב רכיבה חסר, הם ימשיכו ללוות אותם בכל פעם שיעלו על המסלול. בפנים, עמוק עמוק, בתוך נתיבי הלב. בסוף אנחנו הגענו לפה 4 אחים וחבר, בגלל שהיינו אחים מאוד מאוד קרובים ומאוד מאוד אהבנו אחד את השני, אז בגלל זה תמיד היינו ביחד, וניצלנו 2. ומה שהיה מאוד מאוד חשוב להם זה שנהיה מאוחדים ונהיה ביחד ונסתדר והכל יהיה טוב. וזה מה שאנחנו נשתדל לעשות, להמשיך את המסורת שלהם.